אנחנו פה בגינה של רותי, במרפסת. רותי, תספרי לנו למה יש לך פה גינה חדשה. יש לי גינה חדשה כי אני רוצה ליצור בעצם מחסום לרחוב, לחסום את הגינה, את המרפסת שלי לרחוב. ויצאנו לדרך, אני מקווה שעוד חודש אנחנו כבר נהיה בגינה ממש גדולה ויפה. ונוכל לשבת במרפסת באמת בלי שיצפו עלינו. נחמד, כי אני נתתי הבטחה שבאמת יהיה פה הסתרה מהחנייה, אז דמי בראשי, מה שנקרא, אם זה לא יקרה. כן, אנחנו... ניפגש עוד חודש. ניפגש עוד חודש ונראה שזה אכן עבד, אבל זה נראה יופי. כן. הגינה והצמחים פה צומחים. נשתף תמונות קצת למטה, אז תוכלו לראות באמת איך זה נראה. ביי ביי.